בירושלים. לכולכם היו על הכיסאות דפי מקורות, ואנחנו נעזר בהם בלימוד המשותף שלנו. וראשונה הרב דליה מרקס, פרופסור לליטורגיה ומדרש בהיברו יוניון קולג' בירושלים. בבקשה. כבוד הנשיא, משתתפים יקרים, אורחים ואורחות יקרים ויקרות. לפנינו בדפים שקיבלתם פיוט המיוחס לרבי אברהם אבן עזרא, שפעל בספרד בתקופת תור הזהב, אש תוקד בקרבי. הפיוט הזה מושר לפי מסורות אשכנזיות והספרדיות כאחד בתשעה באב. אש תוקד בקרבי זו קינה לירושלים, ירושלים עירנו, ירושלים עירך, נשיאנו היקר, כמוך גם אני, ירושלמית ותיקה, הדור העשירי כמו וגילי אורי ונועם שיושבים כאן עם הדור ה-11 של משפחתנו, ובאמת עיר מאוד יקרה לנו. אש תוקד בקרבי בנוי כך שאומריו יחוו את החורבן כחוויה מאוד אישית. הכותרת שלו לקוחה מספר ויקרא, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה אני המזבח, לא איזה אני מדומיין, אלא אני מאוד קונקרטי, מתאבלת על חורבן העיר. המבנה של הפיוט הזה הוא קבוע מאוד. אזכור הקרבה וההתגלות ביציאת מצרים מול סתר הפנים והריחוק ביציאת מצרים, הגלות. בואו נקרא כמה שורות, לא נוכל לקרוא את הכל לצערי. אש תוקד בקרבי בהעלותי על לבבי בצאתי ממצרים, קינים העירה למען אזכירה בצאתי מירושלים. אז ישיר משה, שיר לו ינשה, בצאתי ממצרים, ויקונן ירמיה ונהה נהי נהיה בצאתי מירושלים. כלומר, שירת משה וגם שירת מרים, ששרנו ביציאת מצרים, עומדת מול הקינה של איכה ביציאת מירושלים, מהגלות. וככה ממשיכים לפי סדר א' ב' לפי נושאים, הבית הבא, מדבר על הענן, שהיה שריית השכינה, אבל גם זעם האל, מים וכו' וכו'. השפה של הפיוט הזה היא שפה גרפית, חריפה, היא באה לעורר רגש ולעורר גם חשיבה ופרדיגמות גדולות. שהרב, קראתי לך הרב, אבל השר שרנסקי דיבר עליו. גאולת מצרים היא דוגמה לגאולה בכלל. חורבן בית המקדש כדוגמה לחורבנות כולם. שני כתבים, האחד מושך אליו את זיכרון הלחמה, והשני את האבן. בסיום הפיוט, באמצע העמוד הבא, ושימו לב שכאן הסיום קצת שונה אצל האשכנזים והספרדים. אצל הספרדים האות ת' היא חלק מהנוסח המתאבל, ואז נוסף בית נוסף שיש בו נחמה, אל אלוהי הצבאות יראינו נפלאות וישיר שכינתו אל ציון ועבודתו, ובנוסח אשכנז האות ת' היא כבר מבטאת את הנחמה ואת האמונה בגאולה. תורה ותעודה וכלי החמדה בצאתי ממצרים, ששון ושמחה ונס יגון והנחה בשובי לירושלים. היה לי מעניין וגם עצוב לגלות פיוט מודרני שבנוי במתכונת של הקינה שלנו. הפיוט הזה נכתב סמוך להקמת המדינה על ידי רבי שלום רדאי מעולי תימן, רק שאצלו התמונה היא בדיוק הפוכה. אלמוג בהר שפרסם אותה לאחרונה שוב כינה אותה קינת המעברה. אש תוקד בקרבי והעלותי על לבבי בהיותי בתימנה, נפשי תהמה ותשתומם קנה בבואי ציונה. יהודים לסבולה לשם לתהילה בהיותי בתימנה, שולמית מכל שיג, גבולים תשיג בבואי ציונה. שימו לב, התמונה היא בדיוק הפוכה. כאן ציון זה המקום הקשה, המקום של הגלות, המקום של החורבן, ודווקא החיים בגולה הם החיים היותר שמחים. מה המשמעות של שני הכתבים האלה בפיוט הזה, וכמובן בפיוט המקורי של אבן עזרא? טוב מול רע, ברכה מול אסון, נחמה מול אבן. זו אותה תמונה, אבל מה המשמעות שלה? האם זה מלמד אותנו שאנחנו כיהודים צריכים לראות את החיים או גאולה, או גלות, או שחור, או לבן, שני צדדים הפוכים של אותו מטבע, או שהפייטן דווקא מבקש להעמיד את הקצוות כדי שנסתכל על המנעד כולו, על המנעד הרחב שבין גלות לגאולה. יהיה מי שיחשוב שהאפור הזה מעודד אפתיה וסבילות ואדישות, אבל לא, ההפך. אני חושבת שהקריאה הזאת, שהראייה של המנעד, באה לחייב אותנו לעשייה.
באה לחייב אותנו להבין שהחיים שלנו הם בתוך מגמות של אפור, ודווקא הראייה של אור היא ראייה שיש בה פונדמנטליזם מסוכן ומצמיא. רוב ימיו של עם ישראל לא היו במצב של שלווה וברכה, אבל גם לא של השמדה ואסון, ובתוך החלל הזה אנחנו מתפקדים בין לבין. את המנהג הזה המשורר אבן עזרא הבין היטב. הוא חי את 50 שנותיו הראשונות בספרד של תור הזהב, אבל נאלץ לגלות ממנה כאשר עלתה לשלטון כת מוסלמית קיצונית ורצחנית המואחידון. הוא גם ידע את החיים במנעד שבין אימה ובין רווחה, בין גלות ובין ברכה. הוא תפקד בתוכו. וכמו העם היהודי, אנחנו מבינים את המונח נחמה פורתה, התמודדות עם מצבים מורכבים, לא תסריטים נוסח הוליווד, ראייה צנועה של ההצלחות שלנו, לא ראייה שהיא אנטי-פונדמנטליסטית. קחו למשל את התקופה שאנחנו חיים בה היום. אחרי שנות 2000, אנחנו כולנו נמצאים כרגע בבירתה של מדינת ישראל הריבונית. מדי שנה בתפילותינו, בתפילה לשלום המדינה, אנחנו מבקשים ברכה עליה, על מדינתנו, ואנחנו קוראים לה בעקבות הרב קוק ראשית צמיחת גאולתנו. ראו עד כמה חכמה הקריאה הזאת. היא לא קוראת לישראל מדינת גאולתנו, חס וחלילה, ואפילו לא ראשית גאולתנו. היא קוראת לה ראשית צמיחת גאולתנו. איזה כינוי מאופק ועדין. כינוי הזה מודע לכך שאנחנו עדיין לא שם, שאנחנו לא שם, אנחנו מבקשים להיות בכיוון על הטוב. והוא מודע לכך גם שיש סכנות לאורך הדרך, והסכנות הן איומות ונוראות למדינה הצעירה שלנו. הרב אהרון סולובייצ'יק הציע עוד ביטוי של זהירות והמרצה בשעה, והוסיף את המילה שתהה. כלומר, שמדינת ישראל שתהה ראשית צמיחת גאולתנו. וזה ביטוי שאני בעצמי אימצתי בתפילות שלי. המילה שתהה מכירה בתקוות היוקדות שלנו, ובה בשעה מעוררת מודעות לכך שאנחנו רחוקים מאוד, וכמו שהנשיא אמר, אולי קצת אפילו מתרחקים מהצד הזה, מהקוטב הזה של הגאולה הרצויה, והיא מעודדת אותנו לעשייה. כי רבו מאוד הקלקולים בחברה הישראלית, בשלטון הישראלי וביהדות הישראלית, והוזכר כאן מתווה הכותל שמופר, וכמובן גם עניינים אחרים שאני לא יודעת אם אנחנו צריכים להזכיר כאן, אבל גם לקראת האירוע הזה שאתה, נשיאנו היקר, אימצת בביתך, היו לא מעט קולות שקראו לבטל אותו, או למנוע אותו, מה שמובן מאליו בבית היפה הזה שאתה מנהל אותו, שאתה שוכן בו, לא מובן מאליו כנראה בכל החברה הישראלית. ועל כן אנחנו צריכים ביחד, עם כל המחלוקות שבינינו, להילחם נגד ההסתה שאנחנו שומעים היום. ולהכיר בכך שכל מעשה שלנו עלול להכריע את הכף בין הגלות ובין הגאולה, שחלילה לא תהיה היציאה הזאת כיציאה הזאת, ותמיד שנהיה בתוך המאמץ לעשות טוב. אני אסיים בייחול של ישעיהו, הבא גם בפיוט שלנו בסופו, ששון ושמחה ונס יגון והנחה בשובי לירושלים, ואין הדבר תלוי אלא בנו.